טוב, מה שאתם רואים זה לא שהפיקששתי, אלא אני רוצה להראות לכם את החולצה הזאת. מה שכתוב פה זה ליובל, בהוקרה מהעריות, במסיבת תה בריטית. אז עכשיו אני רוצה להסביר מה, מה פה קורה פה. חלק מכם הולך מחר לגיבושים. גיבוש טיס מחר, חובלים, שייטת, חלק ילכו בעוד שבוע לגיבוש מטכ"ל, וכך הלאה והלאה. בין אם אתם הולכים לגיבושים עכשיו, בין אם אתם הולכים בעתיד, בין אם אתם לא הולכים. מה המסר הזה? במחזור שבע, שזה לפני 28 שנים, עמדתי לפני החניכים ואמרתי להם, ככה בשיחה המסכמת לפני הגיבוש, אמרתי להם, ככה, תרוצץ לעצמי בראש, איך אני מסביר להם במשפט אחד על מה מדובר? מה בעצם, תמיד חבר'ה פונים אליי, יובל, טיפ אחרון לפני הגיבוש. והסיפור בעצם זה על גם וגם, לא או או, לא או שאתה אריה או שאתה לא אריה, אלא מצד אחד מי שמכם רוצה להצליח וזה הטיפ, וזה ככה ואז הבזיק לי המשפט הזה שאחר כך הם הדפיסו את זה על החוצה ונתנו לי את זה. לפני 28 שנים, חלק מהם היום בתפקידים מאוד בכירים במערכת הביטחון, בצה"ל, בשב"כ, במוסד, מה אומר המשפט הזה? שאם אתם רוצים להצליח, אתם מצד אחד צריכים להיות עריות. עריות, אתם יודעים מה זה אומר. זה אומר להיות נחושים, זה אומר לא לוותר, זה אומר להשקיע את המקסימום, זה אומר מה שאריה, איך אריה היה מתנהג. אבל, אבל, עריות במסיבת תה בריטית. ואז פתאום ככה, אמרתי להם את המשפט הזה, בהתחלה הזה, ואז הסברתי להם. מה זה מסיבת תה בריטית? אתה צריך להיות, להגיד תודה, yes please, no please. להיות מנומס, להיות מנומס, בן אדם ולא פרא אדם, אוקיי? אז זה החיבור של מצד אחד להיות אריה, מצד אחד להיות בן אדם. מצד אחד להיות קשוח, לא לוותר לעצמך, מצד שני כן להיות רך, כן להקשיב, כן להפעיל את הראש, אוקיי? זה הסיפור של להיות אריות במסיבת A בריטית. המסיבה שאתם הולכים אליה זה הגיבוש שבה, במרכאות מסיבה, שבה הולכים לבדוק אתכם. תזכרו שהולכים לבדוק. לא אם אתם הכי טובים, אלא אם אתם מתאימים. יש כאלה שמתאימים ליחידה אחת ולא לאחרת. אז טיפ ככה אחרון שמתאים לכל מקום זה גם וגם. גם להיות עריות וגם להתנהג כמו בני אדם במסיבה טיפ ביטית. אז אני מאחל לכל מי שהולך לגיבושים שיהיה לכם המון המון בהצלחה. ואני משתף חברים שהולכים לגיבושים ואני פה בשבילכם אחרי הגיבוש לתמוך, לעזור, לתת עצות שיהיה לכם אמון בהצלחה, משימה מרגשת, מאתגרת, מיוחדת שאתם זכיתם לה לא כל אחד זוכה להגיע לגיבוש ביי ביי